פברואר 2012. הסדרה גליס עולה לאוויר, וכל השאר היסטריה. סדרת הנוער והילדים הפופולרית ביותר בישראל, עם סי רייטינג מטורף, תחת של אין ספור צפיות ב-VOD, מעל 80 אלף עוקבים ברשתות החברתיות, ונבחרת כוכבים מנצחת. וזה לא נגמר כאן. אחרי שסיימה לכבוש את כל המסכים, ולסחוף אחריה מאות אלפי מעריצים, גלית בשבילי הסדרה הכי טובה. הכי מרתקת. זה החיים שלי. הכל. הכל, הכל. הכל. היא עלתה לבמה עם הופעה חיה ובלתי נשכחת. והמעריצים ביקשו עוד הופעה ועוד הופעה ועוד אחת. התודה הכי חשובה היא לכם שנתתם לנו כל כך הרבה אהבה. היום כולם יודעים שהיא הרבה יותר מעוד סדרה. גליס. תופעה.